ועכשיו, ספורט NWS. מגישים כתבי הספורט בחדשות NWS, אלעד שפירא ואלמוג דן. שלום וברוכים הבאים לפודקאסט של חדשות NWS. ספורט NWS זה המקום החם ביותר בספורט החיפאי. אני אלעד שפירא ואיתי כאן באולפן אלמוג דהן, מה שלומך אלמוג? ברוך השם אלעד, מה שלומך אתה? בסדר גמור, שבוע טוב! שבוע טוב ומבורך. איך אתה מסכם את השבת של שתי החיפאיות שלנו, מכבי והפועל חיפה? קודם כל, לפני שנתחיל, חשוב לי מפה לשלוח חיבוקים חמים ותנחומים למשפחות הנרצחים בפיגוע ביום שישי בירושלים. אני איתך, אני איתך. זו אני הבמה. אני איתך עצוב, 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 כואב הלב. וואו, וואו. מתי, מתי נאמר די יצר אותנו? זה ו... מכניס אותך לפרופורציות בחיים. כן, לגמרי, לגמרי. ו... במעבר וזה... חד? ובמעבר חד, כן, שתי החיפאיות שלנו, מכבי חיפה עם ניצחון לא משכנע, אבל ניצחון חשוב מאוד, שהייתה כבר חייבת, אתה יודע, להשיג אותו מתישהו, אחרי שלושה מחזורים. והפועל חיפה שמשיגה גם לי שלוש נקודות חשובות בדרך אולי לפלייאוף העליון, ואנחנו כמובן נרחיב על זה בהמשך. בואו נתחיל בירוק, מכבי חיפה ניצחה אתמול 2-0 את הפועל קריית שמונה. מה אתה לוקח מהמשחק הזה? אני לוקח את זה שהיכולת עדיין, עדיין לא טובה. ניצחו, נכון. זה נכון, היו חייבים לנצח, גם זה נכון, אבל איך הם ניצחו? זאת השאלה. הניצחון היה חייב להגיע בסופו של דבר, בואו נשים את הדברים על השולחן כמו שהם אלעד. מכבי חיפה אתמול הגיע לסמי עופר, כשהיא יודעת שכל הקהל שלה מאחוריה ותומך בה והכל יפה, למרות שמכבי חיפה, אתה יודע, הקהל שלה בכל איצטדיון חוץ. הוא תמיד יהיה הוא איתה. הוא תמיד יהיה איתה, נכון. אבל בסדר. ופה הבעיה. פה הבעיה. כי מכבי חיפה כמועדון, בעיניי, הוא לוקח את זה כמובן מאליו. לא משנה מה יהיה עם מכבי חיפה על קר הדשא, האוהדים ימשיכו להגיע, ואולי זה גם יתקשר לחלון העברות של ינואר, כי לא הביאו מספיק, ותכף נדבר על זה גם. זה, יש בזה משהו, יש בזה משהו שבאמת... כי באמת... אם ההנהלה הייתה יודעת שהאוהדים לא יגיעו, יצביעו ברגליים, וגם בקולם ובידיהם. חיפה. כן. אז, אבל זה לא... אז זה לא היה קורה, זה לא היה קורה רק החיזוק המינורי הזה. חיזוק מינורי, תשמע הבאתי כאן שלושה שחקנים, מתוכם אחד הוא שובר שוויון שהוא ברמה של, של מכבי חיפה, בוא אם הרבה אומרים על זערורה וזרגרי שהם לא מתאימים וגוני נאור, אמרתי קודם שלושה, ארבעה, סליחה אז אם אומרים ששלושה לא מספיקים אז יש לנו שובר שוויון אחד ובינתיים אתה לא יודע, אי אפשר לדעת, גם מה שאמרתי על גוני נאור בשבוע שעבר אמנם נכון, שהוא לדעתי הוא לא הכי מספיק, לא הכי מתאים למכבי חיפה אבל uh, תשמע, יכול להיות שאולי הוא ישתלב עם הזמן ויוכיח לנו אחרת. זו הציפייה כמובן. אבל דיה סבא, הוא שחקן שעובר שוויון. אתמול לא ראינו ממנו כל כך, אבל התנועות שלו, אם מסתכל על התנועות שלו, אלעד אם אנחנו מנתחים את זה ומפרטים uh, כמה שיותר לפרטי פרטים, אז שים לב שהתנועות שלו לעומק, הוא תמיד רוצה את הכדור, מבקש את הכדור. מזכיר לי את מכבי נתניה של 17-18 עם נר, ערן לוי, השת"פ המצ... המצוין הזה שהיה לו איתו, uh, פשוט אין דברים, אין דברים כאלה. ומכבי חיפה, שורה התחתונה, הסטטוס של... שלוש נקודות החשובות שלה. אה, במחזור הבא, הם ס"ך אשדוד, ברק בכר בחוץ, גיא צרפתי על הקווים, יהיה מעניין. דיברת על ברק בכר. כן. אתה יכול להסביר לי מה קורה איתו? אני חושב שהוא בסדר. ואני לא מתכוון לחזור, מנסה... על... אני לא מתכוון לחזור על מה שדיברנו בשבוע אין הקודם. אין דבר לחזור, נכון. אבל נכון. אני חייב לומר, נכון, הוא עשה אספה שלא רגילים אליה, הוא רענן את ה... עצבים שיש בתוכו למריאנן, כי אתה לא רואה אותו בדרך כלל מתעצבן, אז הוא, הוא, הוא הזכיר לעצמו שיש לא לו את זה בצלור. איפשהו. לא, לא, לא ניכר בכלל. כן. זה לא מספיק. אני, אני שמעתי את התגובות לאחר המשחק. שמעתי, הבנתי, לא הפנמתי. זה לא מספיק, זה לא מספיק. מכבי חיפה אתמול ניצחה. אבל איפה היכולת? איפה? איפה האטרף? הנה? איפה אש בעיניים? אז... איפה? אז רגע, הנה, פרה פרה, עכשיו אתה יודע, קודם כל, תראה, מכבי חיפה אחרי המשחקים שהיא הפסידה. אני ציפיתי, סליחה, אלמוג, אני ציפיתי שאתמול ההרכב יהיה שונה לחלוטין. היא מצילי בהרכב? אתה... לא, להפך. אז? לא, לא רק אצילי בחוץ. אוקיי. תוציא עוד החוצה. תזעזע, אתה רוצה לזעזע? תזעזע. בטובינסיקה, סק, מעולה, בהרכב. ג'וש כהן, מעולה. זה כן, זה... סונגרן, מעולה. זו חוליה יציבה. יפה. קורנו? אין מה לדבר. לא שיחק אתמול? אבל הוא לא היה בסגל גם. לא, לא, אני אומר, לא שיחק אתמול, נכון. אבל אם היה כשיר, גם איתו. אבל, אבל, חזיזה, הבקיע אתמול את השער הראשון שלו סוף סוף בשעה טובה ומוצלחת. מאז אולימפיאקוס. למה, למה שהוא יפתח? בוא תגיד לי אתה למה שהוא יפתח. קשה, תראה, קשה לבוא באצבע מאשימה כלפי שחקן כזה או אחר. נכון שכולם... לא, אבל זה לא רק הוא, אלמוג. זה לא רק הוא. הנקודה שלי, שיש יותר מדי פרות קדושות. זאת התחושה שלי. יש בזה משהו. זאת התחושה שלי. שרי וכדומה. גם שרי, אז הבקיע את מול שער. אין ספק, הוא הקפטן, אחרי עזיבתו של נטע לביא, הוא המנהיג. ראוי גם, מן הסתם, קפטן חד משמעית, אין ויכוח על זה. כן. אבל מאז ששרי חתם על הארכת החוזה שלו, תסכים איתי שזה לא אותו שחקן? זה לא אותו שחקן, זה לא אותם שחקנים במכבי חיפה אילת, בואו נשים את הדברים על השולחן כמו שהם באמת. כי תראה, שחקן כזה או אחר, בגלל זה גם אמרתי מקודם, עכשיו, לפני כמה שניות, שאי אפשר לבוא אה, באצבע מאשימה כלפי שחקן כזה או אחר, בגלל שכשיש תקופה לא טובה, אז אם, ש, זה, זה רוח רע ששורה על כולם, זה משפיע על כולם. אז בגלל זה גם לא ראית את חזיזה בא לידי ביטוי, לא את שרי לידי ביטוי, אצילי, אין מה לדבר בכלל. וזה משפיע על כולם, אין מה לעשות. אני חושב שאתמול מכבי חיפה הייתה צריכה לעשות את מה שנדרש, את מה שהתבקש, שזה שלוש נקודות, משלושה משחקים, מאז שהיא לא ניצחה בליגה, שלושה משחקים אחרונים, ואשכרה, כאילו, אם הפועל באר שבע הייתה מנצחת את הפועל ירושלים, היא הייתה עולה על חשבונה של מכבי חיפה למקום הראשון. איזה מזל, המשחק, איזה מזל, מזל גרב, היה אתמול למכבי חיפה, מזל איזה גדול, מזל. מזל גדול, ובאמת... מכבי חיפה עשתה את כל מה שנדרש ממנה אתמול, לדעתי לפחות, שזה שלוש נקודות, לחזור לפחות להתבסס, גם אם זה לא מבחינת יכולת, להשיג את הנקודות החשובות, במיוחד במשחקים הקרובים, בפלייאוף כבר אנחנו נתארגן אחרת ונראה מה אפשר לעשות כדי באמת לסיים את העונה הזאת עם אליפות ועוד כוכב, ככה, אתה יודע, קטן כזה למעלה. <laughs> מעל, שלישי, הסמל, מעל, מעל הסמל, אתה כן. הפועל חיפה, מנצחת <laughs> אתמול. <laughs> הפועל חיפה כן, עם שערים של סוטיריו וקמרם, נצח את 2-0 את נס ציונה, אה, תשמע, אני חושב שהפועל חיפה ככה קצת הלכה לאיבוד במהלך העונה הזאתי, גם עם קלינגר שהגיע אה, תחילת העונה והלך, ושחקנים שעברו אה, פה. הפועל חיפה איבדה קצת מה... מעצמה, אבל בסופו של דבר זה יחזור, זה יחזור בעקבות ניצחונות כאלה. <אז> <אז> אני חושב שהיא צריכה לעשות אולי עוד איזשהו חיזוק, עכשיו כבר אין מה לדבר כי נגמר החלון של ינואר, אבל לקראת העונה הבאה, יש עוד כמה חיזוקים שהיא הייתה, אה... שהיא יכולה בהחלט להתחמש, להביא עוד שחקנים, בשביל לשאוף באמת, אולי לסיים, אולי, לא יודע, בטופ 4, טופ 5. העונה, עם איך שהיא נראית, אני לא יודע אם היא יכולה להגיד, ש... אם, אם, אם אפשר להגיד שהיא יכולה לעשות פלייאוף עליון, מקווה מאוד שהם יעשו, <אז>... כי הם נראים, אתה יודע. הבעיה של הפועל חיפה, אתה מכיר את השיר? צעד קדימה, שניים אחורה, סקו בידו. זאת הבעיה. זו הבעיה של הפועל כפר. היא ניצחה את נס ציונה, אבל לך תדע מה יהיה במחזור הבא. כי זה מה שקרה. כל העונה זה מה שקורה. במהלך כל העונה... פורשת את בית"ר ירושלים, נגיד מנומניה. וואו, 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 וואו. איזה משחק. כן. ביתר ירושלים מזכירה את ביתר של פעם. או, ששמש מו... בצהריים. <laughs> <laughs> בדיוק מה שקרה אתמול עם <laughs> דדש האגדי, שעלה לחר הדשא. לא רק זה. היכולת של ביתר, היכולת ההתקפית, היא יכולת... אני מחפש את המילה, אולי תעזור לי, <laughs> וירטואוזית. וירטואוזית. יש את הספריה. הספריה שועה וניקולסקו זו השלישיה. שלישיית המחץ בתקופה האחרונה בליגה. אין מה לדבר. זו השלישייה הפורה ביותר מבחינת שערים, וההתקפית ביותר, וביתר ירושלים העונה נראית כאילו יכולה לסיים בכיף בשלוש-ארבע הראשונות. אני חושב שמגיע להם מקום שלוש-ארבע לפחות, כי אם איך שהם נראים, גם אפילו מקום שני הייתי נותן להם, על סמך היכולת של מכבי תל אביב ובאר שבע, אבל תשמע, זה הכל נורא, אתה יודע, נורא נזיל העונה. אתה יודע, פתאום מכבי תל אביב תופסת תופס משחק אחד שהיא לא טובה בו, ואחרי זה עוד שניים שהיא כן טובה, ונותנת בראש, ובאר שבע גם... הכל פה נורא נזיל והכל פה נורא, אתה יודע, מתהפך. אני חושב שעם בית"ר זה די יציב, אבל בוא נראה אותם בצפונה. אמרת מכבי תל אביב, מכבי תל אביב פוגשת במחזור הנוכחי... מחר. את מכבי נתניה, מחר. כן, משחק לא פשוט, בנתניה בחוץ. מנצחת. מכבי תל אביב גם אני? לא. מכבי נתניה. חד משמעית. לא חושב. ככה אני חושב. לא חולק עליך. תשמע, כל אחד בדעתו. אני נראה לי שמכבי תל אביב תנצח, כי מכבי תל אביב חייבת נקודות. מכבי תל אביב כבר איבדה נקודות נגד סכנין, ובדרבי ה-0-0 היא לא ניצחה מאז מכבי חיפה, אם אני לא טועה, נכון? אני אגיד לך למה לדעתי מכבי נתניה היא זאת שתנצח את המשחק. כי מכבי נתניה, היום, בנקודת הזמן הזאת, היא יותר רעבה ממכבי תל אביב. אני לא יודע אם רהב קובע פה. מכבי תל אביב, לא מכבי תל, תל אביב בדיוק. אומנם ניצחה את חיפה, נכון, אבל מאז היא לא מראה שום יכולת שהזכירה את מה שקרה באותו משחק, ומכבי נתניה נראית אחרת לחלוטין בתקופה האחרונה. מכבי נתניה לחיוב. נראית, לחיוב, כן, נראית כמובן, היא הצליחה, אתה יודע, גם כמעט, כמעט לנצח את מכבי חיפה בגביע. <אנ> אני חושב שמכבי תל אביב תנצח מהסיבה הפשוטה שהיא רצה בצמרת. מכבי נתניה אין יותר מדי מה להיאבק העונה, אלא אם כן זה פלייאוף, אבל מכבי תל אביב יש לה את מגוון הכלים הרחב שלה, הרבה יותר רחב מזה של נתניה, שגם איבדה שחקן כמו קרצב, שחקן חשוב מאוד, במהלך חלון העברות של ינואר. לדעתי, מכבי תל אביב נצחת. אני יודע שלא הצלחתי לפגוע עם ההימורים שזרקנו פה על הפועל חדרה. אתה אמרת שלוש אחת, אני שתיים אפס. <אף <אף לא <שנת> כי אני ממש צדקתי, כן. לא, אבל 2-0 זה הרבה יותר יומרני נראה לי, הלכתי עוד על כובשים פה. בסדר, מכבי תל אביב לדעתי מנצחת, הקרב בצמרת הולך להיות, וואו, פשוט. עד הסוף. מטורף. עד הסוף. אני לא זוכר כזה דבר, נראה לי, מעונות 17-18, אז היו את באר שבע, בעונה האחרונה של בכר, מכבי תל אביב, ביתר ירושלים, והפועל חיפה, שזכתה בגביע בסיום העונה, פשוט מדהים. ארבע קבוצות שרצות בצמרת, אתה לא יודע מי מול מי. בכר, הזכרת את הפועל באר שבע, אני מזכיר לך את העונה האחרונה של ברק בכר בהפועל באר שבע, אתה זוכר? כן, הוא עזב בתחילת 18-19, דיברתי, אמרתי מקודם, 17-18 זה העונה האחרונה שלו... אתה זוכר שלנו? מה קרה בעונה הזאת עם בכר? <אח> <אח> הוא קיבל חמש מדינה מוזגריפ והלך בפושט פנים הביתה. אולי זה מה שקורה גם העונה? שבכר יודע שזאת אולי, אולי, העונה האחרונה שלו? אולי? אולי זה מה שגורם לו לא להיות... אחר? אני חושב שלא. אני, אני... לא רואה את האש בעיניים. אלמוג, אתה, אתה, אתה יותר מדי מרחם על ברק בכר. לא, זה מה שאני מרחם. אין מה לומר, שאפו. הנה, אני אומר זאת. גבל עם ועדה. ברק בכר, המאמן הטוב ביותר בארץ הקודש. נכון. המאמן הטוב ביותר. אבל מה שקורה לו בעונה הזאת, זה לא מקובל. עליי, אני מבין, היו בליגת האלופות, אני מבין, מבין, כמה כבר אפשר לשמוע את זה? נמאס לי כבר לשמוע נכון את זה. נכון לינואר, נכון לינואר, פברואר 23, הוא לא... אבל, אבל גם שהוא אנחנו מת... לוקחים תקופה, אלעד, לא, לא, מתוך לא, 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 גם שהוא מתראיין אחרי המשחק, אתה רואה את התשובות שלו, המעצבנות האלה, זה אבל תשובות... אבל זה ברק בחר טיפוסים. אבל לא, לא, זה תשובות מעצבנות. באימונים ראיתי אחרת, הרגשתי אחרת, אני יודע אחרת, די, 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 די תיקה, לא, לא. ברק לא. בכלל טיפוסי, אי, אי אפשר לשנות אותה. אבל, אבל זה מה שקרה לו גם בעונה האחרונה, בבאר שבע. זה מה שקרה לו בדיוק, ואז הוא לא סיים את הדרך שלו בצורה הטובה ביותר, כמו שהוא רצה. משהו פה לא עובד, משהו פה לא דופק. נכון, ניצחו אתמול, זה לא מסנוור אותי. ממש לא מסנוור אותי. גם אותי לא. אותי. אני רוצה פה יכולת. אני רוצה לראות אפשר. יכולת על קר הדשא, זה מה שאני רוצה לראות. אי אפשר לראות. להביא יכולת אלעד, אני מצטער, אי אפשר להביא יכולת אחרי שלושה משחקים שלא ניצחת. אתה חייב את הנקודות. יש פעמים, תראה. תראה, תראה, אם אתה עכשיו הולך לדולב חזיזה ואומר לו, דולב, יקירי, אתה בספסל, כמו שעשית עם עומר אצילי. ואם אתה הולך גם לעוד כמה וכמה שחקנים, שאתה אומר להם, היום אתה לא פותח, אתה יושב בחוץ, אתה יושב בספסל, זה יזיז להם משהו בראש. אני לא מוגן, אני לא פרח בר. אפשר לקטוף אותי, אפשר לשים אותי בספסל, זה הכי קל לבוא לעפרי ארד, שב בחוץ. זה הכי קל לבוא לזערורה, אתה לא בסגל. זה, זה, זה נכון. הכי קל לבוא לגרשון, אתה לא משתתף. זה קל. איך אמרת מקודם, פרות קדושות, נכון בדיוק. אתה צריך ללכת לשחקנים שאולי מדו מעונג, אולי, אולי, ואולי גם לא. אין לו, הם מדושנים מהעונג. אי אפשר. אחרי שהחליפו חולצה עם מסי, אוקיי? אז כנראה שהם חשבו שהם הגיעו... אני מזכיר לך, אלמוג, אני מזכיר לך, ואתה כתב, אתה מוציא ידיעות. ואתה עושה את זה בצורה נפלאה. תודה רבה. זה עולה לך כסף, מה אתה חושב? אני רוצה כסף אחרי דברי שווארמה, אחר כך, מה אתה... אחרי זה... אבל מה שאני רוצה לומר... ש... הגעתם לליגת האלופות, אבל זה לא סוף הדרך, אתם, יש לכם עוד דברים לעשות. אני מזכיר לך שאלי מוחמד חשב שעוד שנייה לוקחים אותו. זה מה שהוא חשב, וגם דולב חזיזה חשב שלוקחים אותו, וגם עומר אצילי חשב שלוקחים אותו. למה הוא חתם רק היום? איפה? למה נכנס פתאום הסעיף של ה... יציאה לחו"ל. איפה הוא היה לפני ליגת האלופות? אני מזכיר לך מה הוא אמר. הגעתי לבית, אני פה בתוך בית חם, אני פה מרגיש... מה? איפה? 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 כולם חשבו שהם כבר הולכים לאירופה? זה מה שהם חשבו. זה מה שהם חשבו. הם חשבו שעוד שנייה, מיינצ'סטר יונייטד, ריאל מדריד ויובנטוס מנהלות משא ומתן לקחת אותם. הלו, תירגעו, תירגעו. אתם לא הגעתם לשום מקום, בסדר? אז ניצחתם בליגת האלופות את יובנטוס. אז ניצ אז מה? נ"ב אני מקווה שהמסר שה... הזה יעבור אליך, זה מה שאני... איך, איך שאני מדבר איך. עכשיו, אני רוצה שברק בכר ייכנס לחדר הלבשה ואם צריך עכשיו, לשפוך עליהם מים קרים כדי לעורר אותם, זה מה שאני רוצה. זה מה שאני מצפה ממנו. לא להתראיין אחרי המשחק ולהיות... כן, שיחקנו לא בסדר, אני יודע, אני מודע לזה, so what, אז אתה מודע, גם אני יודע את זה. גם איתמר הבן שלי, גם איתמר. אוטוטו הוא בן שש, שיהיה בריא, גם הוא רואה שמכבי חיפה לא משחקת טוב. תראה, אלעד, ירית פה לכל מיני כיוונים, חכה, תן לי רגע שנייה אה, לשתות מים קרים, לא באמת. תראה, ירית פה לכל מיני כיוונים, אני חייב להתחיל מהנקודה הזאת של... הנ... אני שותה. אתה שותה, כן, לא, אני כבר שתתי קודם. זה. תראה, ירית פה לכל מיני כיוונים, ותרשה לי רק שנייה לגעת בנקודה הראשונה, דיברת על היכולת. מכבי חיפה כרגע היא לא יכולה, נכון, יכולת זה הדבר אולי הכי חשוב, זו הדרך. גם אני בתור פרשן, כתב, וש... וגם אוהד בסופו של דבר, בסופו של יום, אני כן רוא... הייתי רוצה לראות יכולת טובה, ומשכנעת, מה שלא ראינו אתמול. אבל, מכבי חיפה אחרי שלושה משחקים, ארבעה משחקים כולל גביע המדינה, נכון, היית חייבת את הנקודות. עזוב את המשחק של הגביע, המשחקים של הליגה. אתה מאבד שלושה משחקים עם נקודות, ואתה חייב לחזור ל... ל... למסלול שהיית בו מלכתחילה. למה אי� למה? בגלל אותה... אותה יכולת. יכולת דלה. זה, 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 כן, זה בדיוק העניין. למה היכולת הזאת הייתה זהו. כל כך דלה? אתה דיברת כאן על... אתה הבאת את ליגת האלופות בתור עניין של אולי מדושני עונג. זכיחות, באו זכוכים. אולי אבל גם יש עייפות או ירידת מתח. אי אפשר לדעת, אנחנו לא נמצאים בחדרי חדרים בשורה התחתונה. מב... תראה, אני מבין את ירידת המתח. אוקיי? על איזה רכב אתה נוהג? פורט פוקוס, שיחיה. בעזרת השם. <laughs> אם עכשיו אני אומר לך, תן לי את המפתחות, אני נותן לך עכשיו מרצדס חדשה. אוקיי. Okay. אוקיי? Okay? נותן לך אותה עכשיו לחודש. כמה זה יעד? לוקח לך אותה בחזרה. אחרי חודש, מחזיר לך את הרכב הנוכחי שלך. כן. Okay. איך אתה תרגיש? <laughs> איך אני ארגיש? מבואס. <laughs> מבואס, נכון? כן. Okay. אבל אז אתה תפנים עם עצמך, זה מה יש. <plane story> <sharing> <observed> זה מה יש. יש לי את המרצדס, בחלום הרחוק, כי היא הייתה ולקחו לי אותה, ויש לי עכשיו את הרכב הנוכחי. אז מה אני אגיד לרכב הנוכחי? זהו, גם אותך אני לא רוצה? אין בעיה, אין בעיה, הכל בסדר. אין בעיה, הכל בסדר. אז תיסע במטרונית. לך לך לתחנת האוטובוס ותיסע. הבאת כאן דוגמה של רכב לקבוצת כדורגל, זה קצת... לא, לא, אני מנסה להגיד, נכון, אגב, ירדתי לסוף דעתך, את הראש. נכנסת למועדון הגדולות ביותר. נכון. מבין. היית, סיימת, אל תשכח לעולם... מאיפה באת. מאיפה באת. נכון. לעולם, כי אם אתה רוצה שוב להיות שם, לחזור לשם בעונה הבאה, אתה חייב את העונה הזאת להיות... ספץ, ללכת עד הסוף. חייב בעונה הזאת להיות. נכון. פיקס, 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 לא לעגל פינות. וזאת ההרגשה שלי. דיברת מקודם על uh, המשחק מול uh, הפועל חדרה. על התיקו, נכון. אתה יכול להסביר לי מה היה שם? אתה יכול להסביר לי? כן, זה... לא, להסביר אני לא יכול להסביר. מה? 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 אבל גם אני רואה את זה ואני מאבד את הראש כשאני רואה את זה. מה? יכול להיות פשוט דלה, יכול להיות מתחת לכל ביקורת, והרבה שנים לא ראינו מכבי חיפה שככה יורדת ל... אתה יודע, לבור כזה. אז אולי הבלוף יתפוצץ, פתאום, אולי זה בלוף? לא, אני לא חושב שזה בלוף. אני מדבר אחרי שחזרו מפרגת המונדיאל. כן. ניצחו. אחת, אפס, שתיים, אחת. בדיוק, ניצחונות לא משכנעים. <laughs> אולי שם היה צריך לעשות את האספה הקשה שבכר עשה לפני נכון, מספר ימים. נכון, נכון, הוא, הוא פשוט ואולי אה, מה שקרה לא הגדים לא את, את המול, שפל... אולי מה שקרה אתמול, אולי מה שקרה אתמול, שהוא פתאום הוציא, לא עד הסוף, כי לפני שנייה אמרתי שאני לא מסכים, הייתי, הייתי חושב אותו דבר גם אם היו מפסידים, וגם אם היו עושים תיקו, לא משנה באיזו תוצאה. וגם אם אתמול היו מנצחים, שמונה, אפס. הייתי חושב בדיוק אותו דבר, שההרכב שעלה לא מספיק היה מזעזע מבחינת הזיעזוע, לא זיעזעו אותו מספיק. הייתי ברד... רוצה לראות שם עוד כאלה שלא זוכים. תגיד, ואתה יכול להסביר לי, בוא בוא נפתח רגע נושא אחר. ברק בכר צריך לזעזע עוד לפני זה. בוא בוא, זה. אתה יודע מה, בוא בוא, בוא, בוא נפתח נושא אחר. שאף אחד <laughs> לא מדבר עליו. בן סהר. למה הוא לא משחק? <laughs> זו גם שאלה טובה. מקצועי? אישי? מה אתה חושב? <laughs> אני חושב שזה מקצועי נטו. זה כבר לא עניין כן, אישי. כן? אתה חושב? כי הוא שיחק והוא גם היה כועס. סליחה, אני מדבר מה קורה היום. אני חושב שזה מקצועי נטו. בן סהר, עם כל הכבוד לו, הוא אחד החלוצים הטובים שהיו בכדורגל أو, שלנו. או, אז הנה אני מכניס אותך לפינה עכשיו. קשה מאוד. אתה, אתה אומר לא לי נכנס. שזה מקצועי. כן. כן, בטוח? בטוח. למה אני שואל אותך? הגיל עושה את שלום. תגיד, כבר. תגיד. לא, <laughs> תגיד. יש לך חלוץ יותר טוב ממנו היום? דין דוד. כן, דין דוד. רגע, דין דוד. זהו, זה מה יש לך? פיירו <laughs> לא, <laughs> לא מבקיע. רוקאביצה יש לו. שער אחד. העונה, שער אחד בלבד. כי גם הוא לא רואה דקות דרך אגב. אה, רוקאביצה גם שיחק לא מעט, אני מזכיר לך שהוא גם פתח במספר משחקים. יש לך חלוץ אחר שעושה את העבודה? אין לך חלוץ אחר תכלס שעושה את העבודה. זה לך. נכון, אבל הכי קל זה, אתה יודע, להפיל את זה על שחקנים שלא משחקים, אתה יודע, רוכביץ. לא, לא מפיל. לא, לא מפיל. אני אומר, אני רוצה שהוא ישחק, חושב שהוא צריך לשחק. תשמע, היה פצוע, אני יודע, אבל... אני גם הייתי שמח מאוד אם הוא היה מקבל דקות. בכל זאת, הוא שחקן שראוי לקצת כבוד, הכי מינימלי שיש, ובאמת, אתה יודע. אני לא אומר שזה אישי, לכאורה, כן, כן, לכאורה, הכל לכאורה. כן, ברור. למה הוא לא משחק? אני חושב שזה עניין מקצועי, הוא לא אה, בא לידי ת, ביטוי. תסביר לי למה, כי, למה? כי הוא לא בא לידי, לידי ביטוי באימונים, ברק זה מאמן שהוא רואה נטו מקצועי בח, בחדר הלבשה באימונים. הוא לא מישהו שאתה יודע, יהיה לו משהו כמו, אם סתם דוגמא נחזור אחורה בזמן, שלוש שנים אחורה, תגיד לי מרקו בלבול וירדן שואה. אה, סינדרלה. אבל בין אה, אה, ברק בכר לבן סער לא קורה שום דבר. אני חושב שהוא מאוד מאוד מעריך את בן סער, מאוד מאוד אוהב את בן סער, ואין פה משהו יותר מדי אישי. בן סער לא מגיע אה, מבחינה מקצועית לסיפוק, בוא נגיד את זה ככה, לרף שמציב ברק בכר ולסטנדרטי שהוא מציב, ובגלל זה אני חושב שהוא לא רואה דקות. כמו כן, אה, ניקיטה רוקאביצה, גם פיירו שנכנס בתור מחליף, פיירו, תשמע, הוא חלוץ שהוא... כן יכול להפקיע הרבה יותר מרוקאביצה ומבן סער, למה? כי ברגע שיש את המגינים, כמו סונגרן וקרונור, שהם מגביהים קצת יותר טוב, אתה יודע, לרחבה, עם קרוסים טובים לראש, הם מוצאים את הראש שלו והוא מפקיע. הוא שווה שער יותר, הוא, הוא שווה מבחינת שערים הרבה יותר מבן סער וניקית רוקאביצה. זו האמת לדעתי. אז זה שהוא לא, הוא לא מביא את זה לידי ביטוי, זה כבר משהו אחר. אבל כן, הוא שחקן ששווה הרבה יותר שערים מהם. הם כרגע מבחינה מקצועית באימונים, חדר הלבשה, הם לא באים מספיק לידי ביטוי, ולא הולכים לפי הרף שמציב ברק בכר, ולדעתי זו הסיבה, שלא רוקאביצה ולא בן שר, רואים דקות על הדשא. אוקיי, אוקיי. נירגע מכל ה... זה מה שאתה חושב, אוקיי. כן, זו דעתי. מה גם שהם נושקים, אתה יודע, לקראת פרישה, גם בן שר, גם נקראת רוקאביצה. אני מאמין שרוקאביצה יפרוש ויקבל תפקיד ניהולי במועדון, ולגבי שר, אני לא חושב. לא, לא. לא נראה אבל זה גם, הוא גם קרוב לפרישה. הוא גם מתקרב מבחינת אה, גיל, רואים את זה עליו, גם מבחינת יכולת. הוא לא אותו בן סער שהיה בבאר שבע ובהפועל תל אביב של אז. הוא גם לא משחק. הוא גם לא משחק. אז אה, אנחנו לא יכולים לדעת. <laughs> יכול <laughs> להיות שאם הוא היה משחק, אז זה היה נראה אחרת. <laughs> יכול להיות. אני בכל אופן, אני אישית, אני לא חושב שיש משהו אישי בין ברק בכר לבן סער. <laughs> לא אמרתי, שאלתי, <laughs> <laughs> לך תדע. <laughs> <laughs> אי אפשר לדעת. אין לדעת. בחדר חדרים אי אפשר לדעת מה קורה. אין לדעת. אמרת חדרי חדרים! אצילי okay. חתם היום. כן, שעה טובה. הגיע הזמן באמת. למה זה התעכב כל כך? Ee, מעניין למה זה התעכב. אולי הוא בחן כל מיני הצעות מחו"ל, למרות שלדעתי אין לו למה לצאת לחו"ל. אתה יודע, היה כבר בספרד, בקפריסין, אין לו... אולי הוא בחן את הכסף הגדול. כמו איחוד האמירויות, ערב הסעודית וכדומה וכל ה... אבל לא, אני לא חושב שזה יתעכב מאיזושהי בחינה של כאילו לא רוצה להמשיך. מכבי חיפה קלטה אותו וכן נקנתה לו סוג של בית חם. אף אחד לא רצה לקלוט אותו. בדיוק. אף מועדון. ביתר ירושלים, דרך אגב, הם היו, אתה יודע. יוסי בניון לא רצה. יוסי בניון היה הגורם שמנע את זה, נכון. הוא היה המנהל המקצועי. בדיוק. ואצילי הגיע למכבי חיפה. בדרך לא דרך, ואני חושב שזו הבחירה הכי טובה שלו אי פעם בקריירה. להגיע לפה, לעשות פה שתי אליפויות, אולי גם עכשיו בקרוב ושלישית, קמפיין ליגת אלופות, לכבוש שני שערים נגד יובנטוס, לנצח את יובנטוס. אז, אז, אז למה הוא לא חתם? למה הוא לא חתם? <מכביל> יכול להיות ש... חיפה פרסמה שהוא סיכם. והחתימה ואז... התעכבה. למה? יכול להיות שאולי בזמן הזה, הסוכן קצב, בחנו את כל מיני, אתה יודע, הצעות בחו"ל או דברים כאלה, אז, אז פרסמו, סיכם בינתיים, ואתה יודע, אולי לא בחן איזשהו משהו, לא יודע, איך אתה יודע. תראה, ברגע שאתה בליגת אלופות, ש... אני יודע שאתה בא להגיד משהו, אני לא רוצה לקטוח לך את חוט המקשבה, ברגע שאתה משחק בבמה הכי גדולה באירופה ובעולם, ליגת האלופות, קרוב לוודאי שאתה תמשוך עיניים מכל מיני, אתה יודע, מועדונים, כאלה ואחרים, קטנים, גדולים, לא משנה בדיוק מה. אז יכול להיות שאולי בזמן הזה, כן, היו גישושים, היו, אתה יודע, כל מיני מועדונים שבדקו, שהתעניינו. יש לי בעיה עם זה. אני רק אומר. יש לי בעיה עם זה. עם מה? עם הדבר הזה, שיש לך שחקנים בסגל, שחושבים מה יהיה בעתיד, ולא מה קורה כאן. כל הסאגה עם נטע לביא, היא הדוגמה המובהקת לכך. נטע לביא, הולך, לא הולך, נשאר, כן נשאר, לא נשאר, יאריכו לו חוזה. לא הציעו לו, כן הציעו לו, תן, תה, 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 תראה מה זה קרה תראה, תראה, תראה מה קרה מהדבר הזה שנטע לביא. זה אחד המחדלים הכי גדולים בשנים האחרונות פה. מה זה, מה זה, מה זה הסמטוחה הזאת, מה זה? כן, כן. בסופו של דבר, אבל הנה, ראית היום שושע האחרון הציגו אותו, הוא הוצג במדי, גם באוסקה. אנחנו דיברנו, גם לא בשידור על זה, ואני חושב שנטע לביא עשה טעות. האמת שאני גם חושב. חתם ביפן. יופי. הישראלי הראשון בליגה היפנית. מי ישמע עליו עכשיו? מי יודע מה הוא יעשה? מי יודע מה הוא עושה? מי? ואני הסכמתי איתך באותו... היית כאן קפטן של מכבי חיפה, רץ לאליפות, הגביע גם פה עדיין? לא לקחו אותו עדיין? לא לקחו עדיין? עדיין לא. עדיין פה? מה הלחץ? מה? מה הלחץ? מה קרה? הרי אני יודע, יודע, שהוא היה צריך ללכת למוסקבה. נכון. ידוע. ינקלה שחר אמר לו, אין בעיה, מילה שלי, תגיע הצעה נוספת, אתה תלך. לשם אתה הולך, ליפן, גם באוסק... אני לא מזלזל חלילה, אני מזכיר לך שיפן... כן? איפה היו היפנים לפני כמה וכמה חודשים? במונדיאל, מה שאתה לא היית מאז מקסיקו 70. אז אני לא יכול להגיד שהיפנים פחות טובים מאיתנו, אבל לשם אתה הולך? נטע לביא, לשם אתה הולך? היית מחכה עד סוף העונה, בטוח שהיה מקבל הצעות יותר אטרקטיביות, יותר טובות. אותי זה מעצבן, זה מרתיח. גם הסכום שהוא... אני לא... בחיים אני לא אדבר על כסף של שחקנים, בחיים. כל אחד שיקבל מה שהוא רוצה, מברך את כולם, אמן ואמן. לא נכנס לכיס של אף אחד. אבל אם אתה עושה עכשיו השוואה בין החוזה שלו במכבי חיפה לבין החוזה שלו ביפן, ההבדלים הם לא כאלה תהומיים. לשם אתה הולך? אני מאוכזב, מאוד מאוד מאוכזב, מהדרך, מההתנהלות של נטע לביא. מאחל לו את כל ההצלחה בעולם. גם אני. אבל לשם! לשם! מה גם שאני ראיתי שאם הוא חתם על חוזה לשלוש שנים, ואם הוא מפר את החוזה, הוא צריך לשלם איזשהו קלאס, גם. תראה. אי וואליק. כן. תראה, נטע לביא, לכל הדעות, הלך בדרך שלא היה מצופה ממנו ללכת, כי זו ליגה, אה, אולי ליגה, אתה יודע, קצת יותר מוכרת מהליגה שלנו בעולם, אבל הכמות, אה, התד, התדמית של הליגה הזאת וכמות הצפיות שצופים בה, אתה יודע, אני לא יודע, אה, אה, אני יכול, אם אני לא טועה, אם יסתם לשחק שמה, בקבוצת ויסל קובה. אני חושב, נראה לי. בכל אופן, גם אם אה, אה, עדיין משחק, לא משחק, אני לא יודע עדיין מה הולך שם בליגה היפנית, אני חושב שזו ליגה פחות מוכרת לעולם, ועל אחת כמה וכמה לשחקן כמו נטע לביא, כי נטע לביא היה יכול ללכת לקבוצות, הנה, נתת דוגמה מצוינת, סייס קמוסקבה, שהיא קבוצה שעד לא מזמן הייתה מעפילה, הייתה חברת קבע די, די אפשר לומר בליגת האלופות, ליגה אירופית קבוצה מעניינת ביותר, מרתקת ביותר, שגם שיחק בה עד לא מזמן בברסמטחו. ואתה יודע, אני חושב שבאמת, הוא יכל בכיף ללכת לשחק שם, למרות שקרה מה שקרה. יפן, לדעתי זה לא שדרוג. הוא מסתכל פה יותר על ההיבט הכלכלי, זכותו המלאה, אבל אתה יודע, אי אפשר לשפוט אותו. אני גם חושב שבאיזשהו מקום הוא היה צריך, אתה יודע, להישאר במכבי חיפה לפחות עוד עונה אחת. ואז אולי לקבל עוד איזושהי, אולי הצעה או שתיים מאירופה, ללכת לקבוצה באירופה, גם אם זו קבוצה קטנה, אבל אירופה, אתה יודע, זה יעד אטרקטיבי, במיוחד לשחקנים, כדורגלנים ישראלים. שנעבור למחזור הבא! כמובן, כן. יאללה. יאללה. דבר. י"א אלף... באשדוד. מכבי חיפה... מכבי חיפה... כן, כן. מכבי כן. חיפה יוצאת למשחק חוץ קשה מול מועדון ספורט אשדוד. אף פעם לא אהבתי את המגרש הזה, אתה יודע? לא משהו אישי חלילה, אשדוד עיר נפלאה, כן? אבל אצטדיון עצמו קשה מאוד, קשה לשחק שמה. מה? זה, לא יודע, אתה יודע, כל, כל הגדולות שבאות ממכבי תל אביב העונה, עשו שם תיק ויפס. לא, חד משמעית, קשה, כן. מה יהיה שם? מה יהיה? אה, אני חושב, בגדול, שמכבי חיפה מנצחת שם. אין לה ברירה. כן? אני חושב כן. קודם כל אין לה ברירה. הנה, אמרנו, אתה כל כך לה... בטוח במכבי חיפה, בטוח, אני חושב שהם ינצחו, מה זה חושב? אני חושב, אתה יודע מה אני חושב, לא בטוח, חושב. לדעתי הם מנצחים, כי אין, אין להם יותר מדי ברירות. הם <laughs> חיברו, הם חייבים לחבר רצף של ניצחונות עכשיו, במיוחד אחרי השלוש, שלושה משחקים האחרונים שהם לא ניצחו. ואתה יודע, הם חייבים עכשיו לעצמם, לעצמם ולאוהדים. שלא יביאו את כל הכמויות הגדולות האלה לאשדוד וליו, בשביל לראות תיקו או הפסד, כי זה לא ייגמר טוב. עם איזה הרכב היית פותח? עם איזה הרכב? הייתי פותח עם מי שטוב באמון, כמו ברג בכר, אני נכון ברג בכרי כזה. תשמע, <laughs> <laughs> אני חושב שאצילי יכול לפתוח, הוא הוסיף איזשהו מימד בחילוף שלו כשהוא נכנס אתמול, הוא הוסיף איזשהו מימד של דם חדש קצת ו... אני הייתי פותח עם פיירו. דווקא במשחק הזה, במגרש הבעייתי הזה... מעניין, <laughs> הזה, אהבתי, מעניין. מגרש קטן, צפוף. צפוף, זה בדיוק המקום שבו פיירו צריך להתבלט. ד... מבחינת היכולות <f -ina> שלו. היכולות שלו לא באות לידי ביטוי בצפיפות, אבל יכול להיות שהוא יבוא שם. לא, לא, כי במשחק כזה, אם אתה תגיע עכשיו מהאמצע, יהיה לך מאוד קשה. תצטרך לשחק משחק דרך האגף. דרך האגפים. האגף ימין, אגף שמאל, משם אתה צריך. להגביה את הכדורים. שם בדיוק המקום שבו פיירו צריך להיות. הלוואי בשבילו, הוא חייב לחזור כבר לעצמו. הושקע בו כל כך הרבה כסף וכל כך הרבה ציפיות והוא חייב כבר לתת תפוקה. לפחות בליגה. ליגת על אף אחד לא מדבר, כן? אבל <laughs> לפחות בליגה. הפועל חיפה. הפועל חיפה. מעניין. בית"ר ירושלים פה, אני חושב שיגמר פה תיקו. אני הולך על תיקו קלאסי. תיקו. כן. ודרך אגב, בית"ר ירושלים יש לה עוד משחק אחרי הפועל חיפה, מכבי חיפה. שני משחקים בסמי עופר, אני הייתי מציע לשחקנים לישון פה, <laughs> <laughs> אבל משחק לא פשוט, אני חושב שיגמר בתיקו. בית"ר ירושלים, אני חושב שהרצף הזה יעצר קצת. והפועל חיפה גם, במומנטום כזה, אתה יודע, בא והולך כזה, עולה, יורד, נראה לי שיגמר פה תיקו קלאסי כזה, אתה יודע. ל... لا, למה רוני לוי לא מצליח לייצב את הספינה הזאת? כי, יש, פעם, יש... כי היא פעם מצליחה, פעם היא לא מצליחה. יש הרבה דברים בהפועל חיפה שהם לא מוסברים ולא מובנים וגם מאמן כמו רוני לוי לא יכול בתקופה הקצרה מאוד שהוא הגיע, אה, אתה יודע, ליישר את האדורים בוא נגיד את זה ככה אה, ולטפל בכל הבעיות ה... שיש בהפועל חיפה. אני חושב שהבעיות בהפועל חיפה, כמו שאמרתי כבר בפעם הקודמת, הן הרבה יותר ניהוליות, בעיות התנהלות מאשר בעיות מקצועיות, כי מקצועיות, אתה יודע, יש את רוני לוי שהוא הוא, הוא, מבחינת מקצוענות ורצינות, הוא הבן אדם הכי מקצועי והכי רציני שיש הוא יודע מי שטוב משחק, מי שלא טוב לא משחק, הוא לא עושה חשבון והוא לא עשה חשבון גם אף פעם לאף שחקן ואני חושב שהוא מבחינת בחירת שחקנים אולי מבחינת משחק, יש הרבה שהסכימו איתי עם אוהדי הפועל חיפה יש פעמים שהוא כן מתמעמע קצת חילופים ודברים כאלה ובחירת אה, רכב, אה, רכבים, אה, טקטיקות ודברים כאלה אבל בגדול, מבחינת אה, חריצות ומקצועיות שהשחקנים, אתה יודע, יעמדו על העקרונות שלו ויעבדו לפי העקרונות שלו אני חושב שהוא ספץ בזה אם הוא יקבל לכן צ'אנס לעונה הבאה מיואב כץ, אני מאמין שהוא יעשה פה סדר, ולך תדע. הזכרת את יואב כץ. כן. זה מרגיש לי שיואב כץ נותן לו את כל מה שהוא רוצה. כן. אם אתה זוכר, כאשר רוני לוי הגיע בקדנציה האחרונה שלו למכבי חיפה, אז מה ינקלה שחר אמר? שזה הרכש הטוב ביותר. זה הרכש המרכזי. הוא הביא לו גביע בסופו של דרך בסוף. בסוף, כן. ואולי זה מה שקורה עכשיו בהפועל חיפה? יואב כץ. יכול להיות. גביע, גביע, גביע. לא, לא, הוא מרגיש שזה הרכש החול... בשבילו להגיע לפלייאוף העליון... זה יותר מגביע. זה הדבר שהוא יכול לקבל אני חושב שרוני לוי... בשמחה רוני לוי זה מאמן שהוא מתאים להפועל חיפה, מבחינת כל הדעות. כמו שאמרתי מקודם, הוא יכול ליישר פה את הדורם. לסדר את כל ההתנהלות של השחקנים. על כר הדשא, מחוצה לו, באימונים, דברים כאלה, חדר הלבשה, אבל שורה תחתונה, מבחינת ההתנהלות, זו הבעיה, לדעתי, של הפועל חיפה, ההתנהלות, ואתה יודע, סקאוטים ודברים כאלה, זה דברים שצריכים, אתה יודע, לבנות שם תשתית יותר מורכבת, ואז אני מאמין שהפועל חיפה יכולה לצאת בכיף לדרך חדשה. נסיים בכדורסל, מכבי חיפה, החתימה, רכש חדש. שתף אותי, אני קצת לא בקיא כל כך, לא, לא, לא בעניינים. מבחינת הסל, אני אגיד לך משהו. אז אתה יודע, עזוב רגע את הרכש בצד. יש לנו את הפועל חיפה, ויש לנו את מכבי חיפה. הפועל חיפה, אני יודע, שבליגה הראשונה. כן. כן. מכבי חיפה רוצה להגיע, לומר לך את האמת, האם אני רואה אותה עולה לליגה הבכירה? לא, לא. אבל לפני שלושה שבועות בערך, יצא לי להיות ברוממה, עם אשתי, בהופעה של זמר, לא כדורסל. זמר, חנן בן-ארי. מעניין, נחמד. כאשר נכנסתי לרוממה, זה הזכיר לי, זה העלה לי זיכרונות, נשכחות מן העבר, שמכבי חיפה זכתה באליפות, אתה זוכר את זה? 12-13, לדעתי. כן, גל מקל ו... אבל אנחנו מדברים פה על מכבי חיפה בכדורגל, הפועל חיפה בכדורגל, תחשוב, דרבי כדורסל חיפאי. זה מעניין. זה מעניין. אל תבנה על זה שזה הולך לקרות בקרוב. <laughs> לא בונה על זה. אבל איך אומרים? אמן ואמן. אמן ואמן. אמן ואמן. אמן ואמן. אנחנו נתפלל על זה חזק. בתקווה שזה... נסיים בהימורים. מה אתה אומר? תוצאות. שבוע שעבר היינו חלשים מאוד? כן. מה יקרה אני... עכשיו? האם אנחנו בדרך להשת... להשתפר? אני לא יודע. ו... תוצאת הסיום. מועדון ספורט אשדוד, מכבי, חיפה? אני אלך על... אותה תוצאה שהלכתי פעם קודמת, בתקווה, בתקווה שזה הפעם מתאפס, 2-0 מכבי חיפה. אחת אחת. אחת אחת. מכבי חיפה לא מנצחת. אתה הולך פה על איבוד נקודות... כן. אה... כן מוציא כן. מהכלים. כן. כן. ש... וואו. קשה לי, אני מודה, אחרי מה שראיתי אתמול, קשה לי. אני חושב שהניצחון דווקא יעורר את מכבי חיפה כן לרצות לחבר עוד, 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 עוד שלוש נקודות, שני ניצחונות חצופים, וחייבים בסופו של דבר לברוח לליגה, איכשהו. והפועל חיפה, בית"ר ירושלים. אני אמרתי תיקו, אני לא זול ממני, תיקו אחת. תיקו אחת. כן. Okay. שתיים אחת, בית"ר ירושלים. מעניין, תוצאה מעניינת. ו... משום הכובשים, מה... אולי. איך שרנו מקודם? איך שרנו? על הפועל חיפה, חיפה? מה השיר שמאוד מאוד מאוד מזוהה איתה. עם הפועל חיפה. צעד. צעד, צעד קדימה, שניים אחורה. סקובידו. <laughs> שלמת אותי. אז שתיים אחת גם תוצאה מעניינת. הלוואי שרק המשחק יהיה מעניין, כמו התוצאה. אני ימים ספורים, ואנחנו נדע. ואנחנו נדע. חברים וחברות, אנחנו מסיימים את פרק מספר 2. פרק מספר 2. אתה מאמין שאתה סובל אותי כבר שני פרקים? שני פרקים! עבר מהר. כי אנחנו נהנים. נכון, נהנים. ספורט NWS, באתר החדשות, חדשות NWS, אנחנו נהיה כאן פעם בשבוע. קליר, כדי קליר. שהגעגוע יהיה רב, גדול, דמעות, חיבוקים. <laughs> פעם בשבוע, אנחנו ניפגש כאן. אהבת חינם זה בחינם. בעיקר. אל תשכחו את זה, אהבת חינם זה בחינם. אם אנחנו נאהב אחד את השני, לא משנה מה, כמה, למה, הכל יהיה טוב. חד משמעית. אלמוג יקירי, נעמת לי מאוד, תודה רבה. כבל, תודה רבה. אני אלעד שפירא, מאחל לכולכם המשך שבוע מקסים עם בשורות טובות. ביי ביי.